תבוא. מתי תבוא אבל? חפיף! קוף? מעניינים. קוף. מה אתה עושה? חפיף! מעניינים. אנחנו פה מטיילות, האמת היא שאני מתגעגעת למשמרת תל אביב. על הפנים. קוף! אתה קוף. אתה קוף. לא, אתה קוף. מה אתה עושה אז? חפיף! לא, אתה קוף. מעניינים. אף קופי שלי. צ'יקה, מעניינים. מעניינים. מתי אתה בא? בבקשה, תבוא כבר. אתה טוב קוף. טוב קוף. אתה קוף. קוף! בשבילי רק משמרת. אתה קוף. קוף! לא קיבלתי קינוח. אין תל אביב יותר. לא, אתה קוף. אני שונאת האנשים בתל אביב. אתה קוף. פליז תבוא כבר. אתה קוף! הלו פרוגס, אתה בא לזולה? אני בזולה, מי שרוצה שיגיע. תביא קרח, אחי! תביא קרח! שב ישר! אני בבר, מי שרוצה שיבוא. תביא קרח! מה הולך גמד? עזוב, מה קורה? חרא, מאפן. בבו, תבדוק רגע. עזוב אחי, יש לי מבחן במבוא לתהליכים סטוכסטיים. מה קורה, הגמד? 17 קרח! יש לי מבחן מחר, מבוא לתהליכים אקראיים. תביא 18 קרח! מת לעזור לך, לא מבין בזה. מה אתה? הפוך, שב ישר! 28 קרח! אחי, אתה לא מבין איזה כאב ראש. מחר יש לי מבחן, מבוא לתהליכים סטוכסטיים. לא התחלתי ללמוד, יום אחרי זה מבחן מבוא לתהליכים אקראיים, אחרי זה מבוא למיקרו, מבוא למקרו, הכל 4 מבחנים ב3 ימים, אחי. לא יודע. עוד לא כיסחתי את הדשא, הלך לי הגה כוח בטנדר, הלך הגיר בטנדר והלך המנוע בטנדר. אני לבד. תודה באמת. אתה מכיר מורה פרטי למקרו? דיברתי עם אורנג' עכשיו, אור התקשר מנפל, איבד את הסים שלו המפגר הזה, 40,000 שקל חשבון נתנו לי. עזוב אחי, יש לי מבחן במבוא לתהליכים סטוכסטיים. אחי, אתה בא מחר לעזור כסח את הדשא? לא אחי, את הדשא יש לי קילה, מה קשור עכשיו כסח את הדשא? אחי, בשביל כסח את הדשא לא צריך להרים דברים, מה קרה לך? אחי, תוריד חולצה, כסח את הדשא. אחי, מה קרה? דשא! תוריד חולצה, כסח את הדשא! דשא! תבוא לכסח את הדשא! כן אחי, מה אתה אומר? יום שבת, 6 בבוקר? מת לעזור לך, לא מבין בזה. דיברתי איתו, המציא לי איזה תירוץ, המאפן הזה. אחי, יש לי בידינג, יש לי מה... תביא קרח! עזוב אחי, אתה יודע מה? אני לבד. 18 קרח! אני לבד. עזוב, אני לבד. קרח! עזוב אחי, אני לבד. למה אתה בלי חולצה? ככה טוב לי. It's a wonderful night, you gotta take it from me. It's a wonderful night, come on and break it on down. It's a wonderful night, you gotta shake it for me. It's a wonderful night, come on and break it on down. It's a wonderful night, everybody